בוקר טוב לכולם. יש לכם כרגע נסיעה של כשעה וחצי עד למעבר הגבול. במעבר הגבול אתם תמצאו נציג מקומי שלנו בשם הנרי. הוא יעשה את כל נושא האישורים, הוויזות, כל מה שצריך. אתן לכם נסיעה טובה, טיסה נעימה, והכי חשוב זה לחזור בשלום הביתה. המטרה של הנסיעה הזאת לפגוש את הבת שלי בצפון ההודו. לכבוד החופש. האמת, היום יום הולדת שלי. אמרנו שאנחנו מנקים את הראש לבד. זה צבע שגרה, זה משהו שחיפשנו. לא צריכה להיות סיבה, סתם בשביל הכיף. למה דווקא פלייס? שמענו כבר הרבה אנשים שבחרו בדרך הזאת. המחירים מאוד נוחים. משהו כמו 20% או יותר אתה חוסך, אז זה משמעותי. בהודו זה בעצם הצעות של חופשה שלמה, בשבילי לפחות. וזה גם מעניין, התחלנו את הטיול מהבית כבר, לא מהנחיתה. מבחינתנו הטיול התחיל. ואני אחלק לכם עכשיו אגרות מעבר. ירדו, תיגשו לשנה מספר 7 או 8, שם תעברו ביקורת דרכונים. תעלו בחזרה לאוטובוס הזה, הוא יביא אתכם לצד הירדני. שם ממתין לכם נציג שלנו, הוא ינחה אתכם מה לעשות הלאה. אני טסתי כבר עם נתיחה לקטר וחברות מובילות. העובדה שיש קונקשן באבו דאבי זה יותר קל לילדים. הוא שובר את הטיסה, זה לא איזה טיסה ארוכה. Finito.